לא, אני ראיתי את זה באינטרנט. לא, שם חודשים. ברגל, שם הספינה חתימה, מלכה, נושאים להחזיק אותו. שלושה נכון. שוקף שלושה נכון. באמת? זה מה שוקף. דווקא עכשיו הולכים לעשות את הפרנסה? אני מניח. מה עושים? הכל למזער. למזער, בטח נזיר. תראי את המצלמות. נכון. לחלופה המצלמות כאלה, בומבילות. הכל מחשיב. יש לי את המצלמת וידאו, קנינו. את המצלמה הראשונה שיצאה עם